צהריים טובים לכולם. נשאלתי על ידי הרב דוד מירון שאלה, אורי, תן להקשיב, שאלה שהיא מאוד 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 רלוונטית לכולם. היה בחור שעשה בקטנותו כל מיני בעיות, הזיק לאחרים בצורה כזו או אחרת, אבל לכל מי שהוא הזיק בקטנותו, גם הם היו קטנים. כלומר, בואו ניקח דוגמה, אדם בגיל 10 הזיק לילד אחר בגיל 10. אין בממונו, אין בגופו, אין בכל אשר לו, לא יודע מה, כל מה שזה, הזיק. אבל חמו, אם אפשר שזה קצת יותר למטה. הזיק, זהו, לא? בכל העניינים. השאלה היא עכשיו, הוא גדל, היום הוא בגיל 35, הוא בא ושאל, הרב, האם אני צריך, קודם כל תשובה על מה שעשיתי בקטנותי, זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם אני חייב לשלם לאותו אחד, הרב, תודה רבה, זכו למצוות, לאותו אחד שהזקתי לו בקטנותי, אני חייב לשלם לו כסף, מה שאני הזקתי לו. הרי בהיותי מזיק, הייתי קטן בהיותי מזיק. הרי בהיותי קטן הייתי מזיק, ואם הייתי מזיק, לכאורה לי פטור, או שבעצם לא, אני כן אהיה חייב. מה התשובה בעצם על הדבר הזה? זו שאלה ראשונה שביקש ממני הרב דוד מירון היקר לבוא ולדון בשאלה הזו. שאלה שנייה, לגבי מכשיר הסלייסר בשבת, מה היתר שלו, מה רמת היתר, מה סיבת היתר שלו. ושאלה שלישית, לגבי סכך שנפל בשבת, ואני אדון בזה לאט לאט. אז קודם כל בראש ובראשונה לגבי השאלה הראשונה ששאלנו, אני רוצה לומר את המסקנה קודם כל של התשובה, ואז נפתח בראיות לדבר הזה. התשובה היא, כל נזק שעשה ילד בקטנותו, אמרנו דוגמה בגיל 10, בא והזיק, אין בגופם של אחרים, ילדים גם, אין בממונם, אין בכל אשר להם, הזיק. אז, מעיקר הדין ההלכה למעשה, יודלה, מעיקר הדין שהוא פטור לגמרי. ולמה? בגלל שהוא הזיק. בגלל שהוא הזיק בהיותו קטן, אז הוא היה בעל פטור מהכל. אולי שזה מקום שמצד יראת שמיים, מצד לפנים משורות הדין, יפצה את אותו אחד, וכבר נראה באיזה דרכים. קודם כל נפתח בראיות. הרי ידוע שאנחנו לא יכולים להגיד שום הלכה, שום דבר, ללא ראיה ברורה, מפי רבותינו. מה הראיה? עכשיו אני פותח. קודם כל הראיה הראשונה, זה הברכה המפורסמת והידועה, שכל אבא מברך על בנו, שהוא מגיע לגיל 13. והוא מברך, ברוך שפטרני, מעונשו של זה. עכשיו, מה הכוונה שפטרני מעונשו של זה? תראו מה כותב המשנה הברורה בסימן רש כף אי על סעיף ב'. כתב המשנה ברורה ככה. כל מה שהבן עושה וחוטא עד היותו בגיל 13, הכל הולך ונזקף לחובתו של מי? חובת האבא. מסב, תודה רבה, סקל למצוות. ישר כוח. לכן מברכים שפטרני מעונשו של זה, שבעצם אומר האבא, ברוך השם, מגיל 13 והלאה, אני פטור. זה הולך כבר על ראשו של מי? של הבן שלי. אני נפטרתי מהדבר הזה. זה הכוונה, ברוך שפטרני מעונשו של זה. אז קודם כל, על פי זה, פשוט מאוד, עוד ראיה שמה, שכל עבירות שהבן עשה עד גיל 13, חלו עליו ולא חלו עליו. והראיה שום דבר, אתה מכר? כמו שפטרני מעונשו של זה. אז מכאן בעצם ראיה, רואים באופן ברור, שלבן, ראיה מובנת למובנת. מובן, לא פשוט. כאן ראיה שכל מה שהוא עושה עד גיל 13 בכלל לא חל עליו. זה לא קשור לדיון. אלא רק חל, יכול להיות, כבודו צודק. תשובה. קודם כל, בשביל זה יש לנו עוד שתי ראיות מאוד חזקות. אבל גם מה שטענת רבי בנימין,
זה לא כל כך קטנה, אתה יודע למה? כי ברגע שהוא אומר ברוך שפטרני במשל של זה, הוא בא לומר, ברוך שפטרני מכל חיובי הבן, אין חילוק בין דאורייתא, בין גוף, בין ממון, בין כל דבר אחר. אגב, מה הסיבה שמברכים בלי שם ומלכות? זה לא ראיה שאולי זו ברכה לא כל כך נכונה, אלא כמו שכותב גם משתבורה שם, זה אמר, המערש"ל כותב את זה, המערים כותב את זה. יש לנו כלל, גם אביא את זה דרכי משה, רבי משה איסר אליש, כל ברכה שלא מופיעה בתלמוד, אז אין אנו רשאים לברך אותה עם שם ומלכות, אלא רק בלי שם ומלכות. מעולה, יפה מאוד. אז למעשה, אגב, כמו זה, וגם כמו עוד ברכה מאוד מפורסמת, איזה עוד ברכה יש בלי שם ומלכות? טוב, זה לא כל כך רלוונטי אליכם, אבל מי ש... אחרי בעילת המצווה של לילה של החתונה, אם היא הייתה בתולה, אז מברכים ברכה אשר צג אגוז. אבל מברכים את זה בלי שם ומלכות, למה? טוב, אני כבר אמרתי, מי ששם לב, שם לב, מי ששם לב, שם לב, אשר צג אגוז. שנייה, אשר צג אגוז. ולמה? בגלל ש... זו ברכה שלא מופיעה בתלמוד, ולכן מברכים את זה בלי שם ומלכות, בדיוק כמו ברכת ברוך שפטרני. זה בעצם ראייה ראשונה, שהאבא סופג את הכל עד גיל 13 ולא הבן. ראייה שנייה, ראייה הרבה יותר חזקה, לכאורה. ישנה משנה מפורשת, במסכת בבא קמא, דף פ"ז, עמוד א', אומרת הגמרא, אומרת המשנה וזה לשונה. נראה שאני אסיים את זה, אני אשמע שאלות בשמחה. אומרת המשנה וזה לשונה, קטנים, שימו לב, פגיעתן רעה. חבלו הם באחרים, פטורים. אחרים שחבלו בהם, חייבים. אומרת, אני אשתה בפרש, אסף שלום. בפרש. קטנים פגיעתן רעה. למה זה נקרא פגיעתן רעה? כי, לכאורה, כי מי שמזיק להם חייב, אבל אין שמזיקים, הם בעצם פטורים. כלומר, זה כמו איזה פריבילגיה, הוא מזיק לאחרים, פטור לגמרי. אבל אחרים שהזיקו לו, הוא חייב. זה נקרא בעצם, זה הכוונה, פגיעתן רעה. עכשיו, על פי זה יוצא מה? שלכאורה, מי שהזיק לאחרים, מה הדין? לקטנים? חייב, אבל כאן, היות ומי שהזיק לקטנים היו קטנים גם בעצמם, כן, חוזר הדין, שכאן זה נקרא פגיעתן רעה ורעה. בגלל שהוא היה קטן שהוא הזיק לאחרים, אז פשיטה שהוא פטור. כמו קטן שהזיק אפילו לגדול פטור, כמו שגדל לקטן, וגם כאן קטן שהזיק לקטן, גם מהצד השני, גם אפשר לחייב אותו. אם כן זה משנה בהדה מפורש, משנה מפורשת בבבא קמא דף פ"ז עמוד א', פגיעתן רעה, הם שחבלו באחרים פטורים, אחרים שחבלו בהם חייבים, אבל אחרים שחבלו בהם חייבים דווקא שהם גדולים, אבל אם הם קטנים, הם פטורים לגמרי, ואם כן ראיה אלימתא, אם כן ראיה אלימתא, ראיה ברורה, שקטנים פטורים. יכול לבוא, עוזיאל, ברוך הבא. יכול לבוא עכשיו אדם, כמו דוגמא רבי בנימין הכהן היקר, ויגיד, הרב, מה פתאום? אולי כל דברי המשנה זה דווקא דיני ממונות או דברים אחרים וכדומה. מי אמר שמדובר כאן גם על נזקי גוף וכדומה? אז קודם כל, לגבי נזקי גוף, אין כוונתנו כאן בשאלה הייתה שמישהו השם שמו ויציל ילד, הלך וחתך יד של איזה מישהו. זו הייתה השאלה שלנו. אגב, גם בזה הוא יהיה פטור כי הוא היה ילד, נקודה. כאן הכוונה היא שבעצם הוא פגע בפגיעות מסוימות, שאת הפגיעות האלו אי אפשר לעולם לתקן, אלא כן הוא שלם לו טיפולים נפשיים או טיפולים רגשיים, שהוא יהיה גדול וכדומה. אז זו השאלה, אז בעצם זה גם מסתכם במה? בדיני ממונות. כי בעצם הוא אמור לשלם לו טיפולים מסוימים בגלל הנזק הנפשי שהוא עשה לו באותם זמנים, או הנזק גופני, לא משנה מה. ודאי לחכים הברמיזה. אז היות ובעצם הכל מסתכם כאן במוקדם ובמאוחר בתשלום כסף, לכן זה מותר. מה זה מותר? לכן הוא פטור לגמרי. כי הוא בעצם קטן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בגיעתן רעה. עכשיו, אם תקצו לי בכל זאת הרב, אבל אין שום ראייה ברורה לגמרי שהוא פטור בצורה הכי מפורשת, מכל נזק שלו, יהיה? אני מביא את הראייה השלישית, וזו ראייה חזקה מאוד. אומרת הגמרא יקרה בגיטין דף נונטט עמוד ב'. איי, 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 וזה לשונה.
מציאת חשו. יש בהם גזל מפני דרכי שלום. המדהורייתא, אין בהם גזל, לפי שאין להם זכייה. אגב, וכן פסק הרמב״ם, מהלכות מכירה, פרק כ"ט הלכה א', מה הכוונה? אבל שימו לב, קטן מדאורייתא, אין מקחו מקח, אין ממכרו מכר, ואין בעשייתו ולא כלום. כלומר, קטן ברגע שהוא מוכר משהו, שהוא קונה משהו והכל, אין לזה דיני קניינים של חושן משפט, של קניין ומכירה. למה כן מודעת? כן, כן, בעצם כמו חשו, כמו שוטה. ואגב, והגברה בגיטין דף נ"ט עמוד ב' אומרת את זה מפורש, שזה לא יאומן. אם חשו, ניקח דוגמה, עכשיו ילד קטן, קטן בא ומצא איזה משהו ברחוב, זה מציאה. מצא מציאה מסוימת, בא איזה מישהו וראה שהוא מצא מציאה, גזל את זה ממנו. יש גזל או אין גזל? יש גזל. יש גזל מפני דרכי שלום, מדאורייתא אם זה גזל. מדאורייתא אם הוא לקח, הרווחת. ולמה? כי מציאת חשו. מעיקר הדין הוא לא קונה בכלום, הוא לא זוכה בכלום. חרש יותר וקטן, לא כולם מכירים אולי את המקטן. מה הכוונה? חשו, חרש יותר וקטן, זה הכוונה, כן. איזה גיל זה? שאלה יפה, כבר נגיע לזה. שאלה יפה, שאלה במקומה, כבר נגיע לזה. תרשו לי שנייה, נגמור את הנושא הזה, מה שלא יהיה מובן, אבני ימין. נגמור את הנושא הזה, מה שלא יהיה מובן, נשמע בסוף. מן הראוי ככה לעשות. עכשיו הרבנים, וכן פסק, הטור והשולחן ערוך, וחושב משפט סימן רש למד ה', פוסק, אגב זה בסעיף א', כותב וזה לשונו, חכמים תקנו, לא דאורייתא, חכמים תקנו מגיל שש. תנאי אחד, תנאי שני, והוא יודע בטיב משא ומתן, מה הכוונה? שהוא פיקח. אמנם בגיל שש, בגיל שלו, אבל הוא פיקח, הוא נבון, יש לו שכל. יודע בטיב משא ומתן, יודע לנהל משא ומתן, יודע להיות איש ביזנס. בקיצור, אדם שהוא, יש לו את הכישורים לדבר הזה. אז, אומר שולחן ערוך בחושב משפט סימן רש למד ה', תשמעו את לשונו, הוא אומר, ממכרו מכר רק במטלטלין, אבל לא בקרקעות, כי לעולם ילד בקרקעות לא יכול לבוא ולמכור ולהתעסק וכדומה. והרמב״ם מוסיף וכותב, לא רק, סליחה, לא מגיל שש ועלה, שהוא יודע בטיב משא ומתן, רק אז אנחנו אומרים שממכרו מכר במטלטלין, אומר הרמב״ם, לא מגיל שש, אלא מגיל 12, שהוא בעצם נקרא מופלא הסמוך לאיש, וכן הרמה, לא עם א', הרמה עם ה', גם, הוא מביא אותו עטור שם ברש למד א' סעיף א', הוא אומר מגיל 10 ועלה. זה מה אנחנו רואים כאן? שלמרות שמדאורייתא אין שום משמעות כלל ועיקר לממכרו של ילד, ולא לקנייתו של ילד, ומי שגוזל ממנו ולוקח ממנו משהו, הוא לא עובר בשום איסור. אם זה שייך לקטן, כגון דוגמה שהוא מצא מציאה ברחוב. עכשיו, זה דבר ראשון. אין כלום מדאורייתא, אין לו שום מצב של קניין, של זכייה אצלו, בדבר הזה. רק רבותינו באו ותקנו, שאם הוא יודע בטיב משא ומתן, רק אז, ממכרו מכר, רק לגבי מטלטלין, לא לגבי קרקע, או מגיל 6, או מגיל 12 על פי הרמב״ם, או מגיל 10 על פי הרמה. אתה רואה מכאן, שמדאורייתא אין לו שום משמעות לקניינו. וגם אשר רבותינו באו ואמרו, זה רק במטלטלין, ורק בגיל, וגם באופנים מסוימים. רואים מכל הדבר הזה, שהיות ומדאורייתא אין במעשיו כלום, לכן גם, אין לו בעצם מדי נפשי. אפשר להגיד שאתה הזקת לו במשהו, כי בעצם באמת אין כאן איזה מציאות של שייכות בדבר הזה. עכשיו תראו. על פי כל הראות שאנחנו הבאנו, רואים בצורה ברורה וחד משמעית, שנזק של קטן, זה ודאי לא נמצא בדיני נזקים של חושב משפט. נקודה. ולכן, מי שהזיק לקטן בהיותו קטן, בוודאי שאפילו עכשיו שהוא יגדיל לגמרי, אין לו דין חובה, אין לו דין חיוב. כי אם המזיק היה קטן, וגם הוא הזיק לאדם קטן, אם הוא היה גדול שהזיק, ודאי שזה חמור מאוד, כי הוא גדול, הוא חייב במצוות. אבל, וגם אז הוא יהיה פטור במקרים שאנחנו הזכרנו. אבל כאן שזה קטן, שהזיק לקטן, אז בעצם שניהם בגדר חשו, שוטה וקטן, חרש ושוטה, אז אין לזה שום משמעות לנזק שלהם מבחינה הלכתית. אבל תראו, הלכתית זה לחוד. זה לא, הלכתית זה העיקר, זה הקובע.
אבל אנחנו משתדלים להיות אנשים בעלי שלמות, בעלי שלמות, כמו שאמרת היום באיזה ברית בבוקר שהייתי, שבעל הברית היה אדם שלם. מה זה היה? הוא באמת אדם מושלם, חוזר בתשובה, מאור יהודה, אבל הוא כל כך אדם מתוקן במידות שלו. אנחנו צריכים להיות מתוקנים במידות שלנו. בעצם לא רק להיות אנשי הלכה ותורה, רב כך בין השולחן ערוך, אני בא עכשיו דורס את האנשים, לא, אני פטור על פי הלכה, שלום, אני משתגל, לא, אני פטור על פי הלכה. מצווה מאיתנו להיות אנשים שדומים לדבקה בו, והלכת בדרכיו. לכן, מן הראוי מאוד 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 מאוד, שימו לב, כן? שהוא כן יפצה את אותו ילד, שכבר היום הוא יגדיל, כן? ואני הגדול היום. יבדוק איפה הוא גר, איפה הוא נמצא וכו' וכו', כן יפצה אותו, בצורה כזו או אחרת, כמו הדוגמה שאני אתן כבר, בכדי לצאת ידי שמיים וחומרה. אני מדגיש, אם הוא יבוא עכשיו, ישאל אותי לשואב ויגיד, הרב, מה הבעיה? שילך לאותו ילד, שפעם היה ילד, יגיד לו, פורש, חטאתי והייתי פשעתי, סליחה, קח מתנה, קח פיצוי, קח 10,000 שקל, 10,000 שקל, פיצוי, מה שהזקתי לך. מה הבעיה? יש בזה בעיה חמורה מאוד. אם נגיד שזה התנאי ההלכתי שיש, אנחנו נמנע בהרבה מאוד אנשים לעשות תשובה. שבעצם עיקר מכלל חייבים תשובה כאן, אבל בוא נגיד לחומרה, היינו מונעים, למה היינו מונעים את זה ממנו? בגלל שהוא היה אומר, אני מתבייש לחשוף את עצמי, מתבייש בכלל להסתכל על פניו וכדומה. הוא התבייש. דבר שני, אם נגיד שהוא צריך לבוא ולפצות ולגלות את עצמו והכל, הם יכולים לתפוס את זה בתור הודעה שהוא הודע, ואם זה דוגמה אדם שהוא לא כל כך הגון, הוא יתבע אותו לבית משפט. או למשטרה, או שעשה לו בושות ופשקבילים וביזיון, יגיד, הרשע, פגעת בי שהייתי קטן. יפרסם את שמו ברבים, בפרט אם הוא אדם כבר שהוא גדל, הוא דמות תורנית, או שיש לו בעל תפקיד באיזה עבודה מסוימת, יכול להזיק לו מאוד. בפרט אם הוא רב איתו אחר כך בחיים, באיזה גיל מסוים, יתנקם בו עכשיו משהו, עשה לו וידלותו. נכון, היות ויש כאן כל כך הרבה מקרים, שאם הוא יבוא ויודע, הוא יכול להינזק בצורה מוכחת וברורה בדבר הזה. כן, פטרו אותו רבותינו לגמרי גם מלגלות את עצמו בתור גילוי נאות ולהגיד, שמע, אני רוצה שפגעתי בך בילדותיך, בקטנותך, פגעתי פגיעה כזו וכזו, אני עושה תשובה, וקח את המתנה, קח פיצוי, פטרו אותו לגמרי בגלל כל הסיבות שאני הזכרתי. עכשיו, ואם כן, מה הוא יעשה? בעצם יפצה אותו בצורה שהוא בכלל לא ישים לב, ואני אתן דוגמה. אגב, דוגמה שיצאה לי בהיותי דן בסוגיה הזו עם אב בית הדין בירושלים, אצלנו במוסדות, יהודי גאון גדול מאוד, הוא הסכים איתי מכל התשובה שאני אמרתי מתחילה ועד סוף, כי היות וזה נוגע לדיני ממונות, דיני חושב משפט, אני לא רשאי לבוא ולהכריע מעצמי, הייתי צריך סמכות מאוד גדולה, ודנתי איתו, והרב בניהו דיין, זה השם שלו, דנתי איתו בהרחבה רבה, הוא הסכים לגמרי עם התשובה הזו, והוא יציע את ההצעה הזו, שיגלה, יבדוק מתי יש שמחה משפחתית לאותו אחד שהוא פגע בו. דוגמה, שהוא עושה בר מצווה לאחד הבנים שלו, או ברית לאחד הבנים שלו, או שהוא מחתן מישהו, או כן, נדע, וכן הלאה, שבת חתן לו, וכן הלאה, וכן הלאה. יבוא לאולם, וישים לו בכספת בעילום שם, מתנה של, הוא יציע 500 שקל. שם בתור פיצוי, לי נראה הרבה יותר. אם הוא רוצה להדר ובעצם משהו זה, זה לא 1,000 שקל לפחות. אחד דומה בדבר הזה, הוא אומר, וככה, אף אחד לא יזהה אותו. יש לי שם. כל פגיעה שאותי. לא, אני מועקד אותו ב-10,000. זה לא... אליהו, לא? אליהו היקר, זה לא משנה בדיוק רמת הנזק. אם אנחנו אומרים שקטן שהוא הזיק, הוא פטור. בגלל שהוא היה קטן, אז בעצם... יש לו דין פגיעתן רעה, כמו שכתוב. וכאן זה רעה, אז פטור מהכל, לא משנה בעצם עכשיו מה הסכום ומה ההיקף ומה העוצמה של הנזק, לא קשור לכלום, פטור לגמרי, נקודה. רק אמרנו כאן, אם הוא רוצה לצאת ידי השמיים למאדרין, חומרה דחומרה דחומרה, ייתן לו משהו למען להשתיק את המצפון שלו וכדומה, ייתן לו איזה משהו בכדי שהוא לא ישים לב כזה בצורה עקיפה. בעיקר הדין, אבל יש לו פטור לגמרי, וזה גם מה שיצא בכל העיון בשאר המפרשים שאותם אני לא יכול להזכיר עכשיו, מבעד קוצר הזמן. כן. אתה אומר, יאו, נגיד הוא שחית, גנב משהו, כל מיני דברים שיש בהם בושה בלהתגלות. זה השאלה. כאילו, בתור בעלי תשובה עשינו כל מיני דברים שהיינו קטנים. כאילו, במקומות האלה, יש לנו... אבל הרב, ילד לא חייב, זהו. אבל זהו, מה שאני אומר... מה זה? הרב, רק...
להגיד, השאלה היא קצת מה שהרב אומר, שבעצם אנחנו רואים שאפילו על גדול, אנחנו אומרים לא לנעול בפני דלת, לא לפנול, לפני בעלי תשובה. לא לנעול דלת בפני בעלי תשובה. בעלי תשובה. לפני בעלי תשובה. אז זה על מי שהוא היה חייב מעיקר הדין. חייב השבעית, נכון, נכון. עכשיו אנחנו מדברים פה על קטן שהוא בעצם... שזה הרבה יותר כולה דקולה. אז עכשיו הרב אמר חומרה על חומרה. נכון. לצאת ידי שמיים הוא אמר, הרב אמר פה חומרה על חומרה. חייב השבעית. כי מעיקר הדין, אמרתי מפורש, מעיקר הדין פתור לגמרי נקודה. אבל הרב ידע משהו, הרב דוד. זה לא רק מידי שמיים. חייב השבעית, קיבלתי, נכון. מעיקר הדין הוא פתור לגמרי, גם מידי שמיים. הוא פתור לגמרי. אם הוא רוצה להדר ולהחמיר לפנים משורת הדין, מה גם שזה גם יכול מאוד להשתיק את המצפון שלו. יש אנשים שהם מאוד רגישים למה שהם עשו. אגב, זה גם אפשרות. מצד שני, אם הוא הוציא הוצאות לטפל בעצמו בגלל מה שעשו לו בקטנותו, אבל אתה רוצה בעצם להשתיק את המצפון של אותו אחד, נטו השתקת מצפון, כן, ותו לא, כי מעיקר הדין יש כאן פטור לגמרי, אז ראוי שהמתנה תגיע לו. כדי שיהיה לו איזה כיסוי למה שהוא רוצה, בוא נגיד ככה. אבל אם אתה יודע באמת שהוא לא, לא היה לו הוצאות מיוחדות שהוא הוציא על עצמו והכל, זה גם אפשרות מעולה מה שאתה הצעת, יתרום ספרים כאן לישיבת אור התורה, או לכותל המערבי, או למקומות שרבים, אגב, או אוכל, או עוגיות, לא משנה מה, כמו אדם שהוא גנב וגזל, והוא לא מוצא את הבעלים בכדי להחזיר להם את הגניבה ואת הגזלה, כתוב שהוא יעשה באותו סכום של הגניבה או הגזלה צורכי רבים, וירשום רובן על ה... וירשום על מה שהוא קונה להצלחת בעל המעות. וזה הכוונה בעצם שיכוון, יותר עד שהוא גנב ממנו את הדבר, כן. שמה יצא שהוא יתגלגל לכאן, גם הוא ייהנה מהדבר הזה. גם אם הוא לא ייהנה, זה כמו איזה כפרה כזו שרבים מועילים לאותו אחד. זה גם אפשרות. מה זה? שאלה נפלאה מאוד, אני מציע שיקנה 3-4 קרטונים של רוגלח, ישים את זה ברשב"י, במקום שרבים מאוד נמצאים שם בכותל המערבי, ויוכלו. או ספרים שרבים השתמשו בזה, זה הכוונה. בוא נגיד. יצרה זה גם... יצרה זה מעולה, אני חלם, מסכים לך. בעצם, מקום שיש בו סבירות מסוימת שאותו אדם שגנבת או גזלת ממנו, הוא יזדמן ויגיע לשם, וגם הוא יטעם מזה אולי, או שהוא גם ייהנה מהספר הזה. אני הבנתי שכל המהלך של הדבר הזה, זה לא בשביל שהוא ייהנה מזה. בשביל לצבור לו רווח הרבה יותר נקי. אמרתי מפורש, שני טעמים, טעם ראשון מה שאומר ראובן, צודק. רווח נקי בעולם. אליהו ידידי ויקר, אל אליהו, פנחס הוא אליהו. שני טעמים יש בדבר הזה, טעם ראשון מה שאמר ראובן, שמה באמת, אותו אחד יזדמן לשם, ואז הוא בעצם ייהנה מזה, והחזרת לו בצורה עקיפה את מה שגזלת ממנו. אפשרות שנייה לצבור לו זכויות, וזה בעצם המתנה שאתה נותן לו. כן, יהודה, בבקשה. בבקשה. קודם כל, הורה מה יעשה שהבן שלו עשה נזק כלשהו? איך יחפר? הרי ילדים עושים מלא נזקים וטעויות. אז מה יעשה ההורה? יחפר עליו... מה יעשה הבן ויחטא ולא יחטא השם משום בעצם, כן. איך יחפר? מה זה קשור לאבא? הבנתי, לא? אתה אומר, יפה מאוד, שאלה יפה, איזה יופי, שאלה יפה. שאלה יפה. אני אחזור לשאלה שלו. אני אמרתי בהתחלה, בעצם הראייה הראשונה שהבאנו, שהקטן הוא פטור לגמרי, ממה שאבא מברך, מורשה פטרה לי ממשו של זה. אבל בעצם זה רק ראייה, שבעצם, מכילה. אם הכל נזקף על חשבון האבא, כלומר בעצם אבא השם ולא הבן. ראייה שהבן פטור. השואל, לא, אז אני אשאיר. שאלה שנייה שקשורה לזה. בעצם אם עכשיו ילד מבין שאבא שלו חוטא, ועכשיו הוא מבין שהוא עשה טעויות בילדות, הוא לא רוצה שאבא שלו יחטוף. איך הוא מוריד את זה מעל הגב של אבא? מעל אבא שלו. אבא שלו יכול לחפר על זה. שאלה נפלאה מאוד. אומר רבי יהודה היקר, טוב, שאלה מאוד מובנת. מה השם האבא? ובעצם, איך אבא עכשיו יכול לחפר בעצם על הכל. אגב, יוצא נפקמינה בכל הרעות שאנחנו הבאנו. מה זה נפקמינה, יהודה היקר? קודם כל, אבא גם פטור אם יש נזקים מסוימים שהבן נושא. בעצם לא לגבי כל הדברים שהקטן נושא, אבא שלו חייב. דקה, תרשני. אבל, נקרא דוגמה עכשיו, מקרה שהבן כן חייב במה שהבן שלו עשה, אבל בעצם איך הוא בעצם חייב ולמה הוא חייב ובעצם איך אפשר לבוא ולידע את האבא שישלם, כמו ששאלת, תשובה. אז אם האבא חייב, אני אגיד לך למה. רבותינו אומרים, אם הוא היה מחנך את בנו טוב, לבריאות, את בנו טוב ובצורה מושלמת וטובה ותקינה לגמרי, אז הבן לא היה מועד ולא היה חוטא בחטאים כאלו ואחרים. כלומר, במקדם ובמאוחר, אגב, אני נוטה לומר, דע לך,
מה זה, ברור, אתה ברור שזה ככה, אין לי ספק בכלל. ברוב המקרים, מי שאשם, כל מה שקורה בבית, בעיקר עם האישה, זה הבעל. לא יעזור כלום לאף אחד. בעיקר מה שקורה עם האישה, בין, אפילו שהיא מעדה במעידות קשות מאוד, אפילו שהיא הלכה למקומות שאסורים לגמרי, והכל. דרך אגב, 99%, מגזים, אולי 90%, כן? לא 99%, מהמקרים, הבעל אשם בהכל, לא יעזור כלום. אם הבעל דמות חיובית בבית, אם הוא מאיר עם אור, ואם הוא אדם שיודע להשאות את האווירה הנכונה, את הדיבור הנכון, ולהתעניין בשלומה, ולהכניס אווירה אנרגטית ושמחה בבית, הבית הזה, לא, תבדוק ואתה תראה, כל הילדים שמוצלחים, כל הילדים בריאים בנפש ובגוף, האישה ססה ושמחה ומצליחה בחייה, וזה בית שאני מאחל לכולם שהם יתחתנו עם ילדים שכזו משפחה. ואז תדע שהבת שלך מופקדת בידיים של בעל מעולה וטוב. יש בית בריא, חי, שמח, מאיר פנים. הבעל לא שופט לרעה, לא ביקורתי, אלא תמיד בבית מעביר, מוכר. אגב, כמו שכם אצל אבא שלי. מעביר, מוכר וסולח, לא מקפיד, לא מדגדג. באמת, האווירה, דעו לכם, זה בית משלם. והכל תלוי בבעל. עכשיו, יש מקרים שיש אישה רעה, חושב לשמוע, כן? וקשה מאוד, ביותר, שיש לה מצוקות גדולות מאוד מהילדות שלה, אז לא משנה כמה הבעל יהיה טוב או לא יהיה טוב, יש לה חולי. מה לעשות? יש לה חולי. יש לה חולי. אז הבעל צריך לטפל בדבר הזה. היא צריכה לבוא ולשלוח רפואה לעצמה, ואז יהיה שלמות מצד הבעל. אבל אם האישה, דוגמה, אין לה חולי משמעותי והכל, דרו לכם, שלגמרי רואים את זה שהבעל הוא זה שמציל או הורס את הבית שלו. לא יעזור כלום, זה מציאות. עכשיו דקה, רק להשיב ליהודה. אז יהודה, היות והאבא הוא זה ש... אגב, גם כך גם רבותינו אומרים, אם תרצה להרחיב את זה בהרחבה רבה מאוד מאוד, אני אשלח אותך למקום, חזון עובדיה, ט"ו בשבט ברכות, דיני ברכות, דיני ברכות ה... דיני, כן, דיני ברכות, דיני ברכות ה... ברכות ההודעה נראה לי, תראה שם על, על הברכה בראש הפטרני מרונשו של זה, הרובד הכותב שם הרבה מאוד ראיות והכל, למה בכלל אבא חייב במה שהבן שלו עושה. אגב, אני לא נעזרתי מזה בתשובה שכתבתי כאן, אבל עכשיו אני בדיוק נזכרתי אותו רגיד דיבור, שלפני כמה שנים דיברתי על הברכה הזו שפטרני באיזה מקום אחר, ולקחתי משם מקורות שהוא הביא, טעמים, לא מקורות, טעמים, תראה, בקיצור, האבא יש לו אשמה לטוב ולרע. אם היה מחנך את הבן שלו טוב, והיה בוכה עליו טוב בתפילת 18, הבן לא היה חוטף. בעצם מחזק את זה, אם עכשיו הילד יודע שהוא עשה טעויות, הוא לא רוצה שזה יישב על הגב של אבא שלו, מסכן אבא שלו, יש לו מספיק משאלות. מה הוא יכול לעשות? שאלה יפה. רק אבא שלו ואת אמא שלו יכול לחפש. שאלה יפה מאוד. שאלה מאוד יפה. כלומר, בעצם אנחנו עכשיו דנו כאן, דנו בשאלה. נראה לי שזה רעייתך. אז אם זה ככה, תענה לה. אז אם, תראה. באמת זה נכון מה שכבודו אומר. אשתי חשוב? טוב. איך? כן. בני שמואל לא הלכו כמו ששמואל הלך בהנהגה שלו. אז מה, הם לא היו בסדר? לא, שאלה נפלאה. יש בחירה לילדים, זו התשובה. שאלה נפלאה מאוד. אתה רוצה לשמוע בצד שני כמה ראינו שכן, הרבה יותר מקרים שכן ראינו שהלכו בדרך האבא והכל. תראה. בוא נגיד לך, רבי יוסף היקר, יוסף, נסתם מה שיש יצא דופן, אתה צודק, קיבלתי. נסתם שיש יצא דופן. אני עכשיו דיברתי באופן כללי. אמרתי מפורש, אמרתי, 90% מהמקרים זה כך וכך. יש תמיד יוצא דופן, תמיד יש סיבות אחרות. ודו ידע, אם האישה יש לה תכונות רעות מאוד והכל, דרך הבנים דומים לאחרי האם. לעזור כלום, כתוב זה מפורש. אז אם זה יש בהם פגם מאוד גדול מאוד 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 מסוים, אתה צודק, באמת הם יצאו ריקובים, הילדים האלה, אבל על פי רוב, הבעל יש לו כוח, האבא בבית יכול לבוא ולשאול מקצה לקצה, דרך החינוך שהוא מחנך, דרך הערת פנים, דרך הסבלנות שלו בעיקר, הנחת, השלווה, יכול להציל את המשפחה שלו. יהודה. אני מודה שיהודה שואל שכן עכשיו שאלה, שאלה מאוד משמעותית, יהודה לי. שאלה מאוד משמעותית, באמת, לכאורה עכשיו בעצם, יצא שמה, יצא שהאבא יצריך לשלם, או יצריך לעשות תשובה על כל אחד תאי הבן, ואוהו, אז לכאורה, הבן צריך לבוא ולהתקן את האבא הרב, להתקן את האבא, הכל לך את האבא שהוא עשה, בכדי שיעשה תשובה. אם נגיד שזה בעצם הכוונה ברור של פטרה, אני מרושה שזה. אז ככה צריך להיות. קודם כל, האמת שבכלל התחלנו לדבר על הנושא הזה, נגיד את זה בשתי מילים. קודם כל, אין הכוונה היא שזה נחשב כאילו שהאבא בעצמו חטא. זאת אומרת שהמשתה ברורה כותב מפורש שהאבא נהנש על חטא ילדיו,
עד גיל 13. אבל בוודאי שאין כוונה באותה מידה, כאילו שהוא עצמו חטא. אבל בכל זאת, האם הוא באמת, באמת צריך להתקן אותו או לא להתקן אותו? שאלה טובה מאוד, בלי נדר אני אבדוק את זה. וגם אפשר לפתור... עד כמה רמת האחריות. האם, זה הדר... האם יש עוד דרך גם להוריד את זה ממנו? כאילו, האם... כן, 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 הבנתי, כן. לשלם על זה? כן, רב. אני, עד כמה שאני יודע, האבא מעיקר הדין קודם כל הוא פטור על, ה... על... על תשלומים, מתשלומים של ההזק של הילד. נכון. אם אני... קודם כל זה... אמרתי על חטאיו, נכון. בעצם חטאיו העצמיים שהוא עשה, כגון דוגמה שהוא חילל שבת, לצורך העניין. אבל מה שאני מבין זה שבעצם קודם כל האבא פתוח, אבל האבא, אם אני מבין נכון, הוא נידון על מה שהוא התרשל בחינוך. יפה מאוד. הרב, ברור. אהב זה. מיכאל הרב צודק, אבל... כאילו, זה לא ישירות עכשיו מה שהבן עשה. אבא צריך לעשות תשובה על מה שהוא עשה. על איך שהוא חינך, על מה... זה לא ש... הרב, האחרונים כותבים מפורש, האב נענש על כל חטאי ילדיו עד גיל 13. אבל האם אין הכוונה, אם עכשיו ילד מרבית, גם ילד מכונה, הוא מרבית. נכון. אבל האבא נענש על זה. בדיוק. שלא. אם האבא לא עשה פה איזה משהו שהוא... יוצא דופן. שיש לו יוצא דופן. נכון. אז לא מאמין שהוא יענש בגלל שיש לו הרבית. אמת, הרב, נכון. אמת, נכון, רב. רב, אמת, אמת, אני רוצה בלנדר, אין לי כבר הזדמנות פעם הבאה, בגלל שפעם הבאה זה בין הזמנים. שבוע הבא. אז אני לא יכול להגיד, בלינדר נכתוב תשובה לרב דוד, אז אולי באימייל הרב בסקרין בבקשה, את הדבר הזה, בעצם, מה הגדר בעצם שהאבא סופג את כל חטאי הבן? האם ממש כפשוטו, כל עבירה ועבירה שהבן עשה, זה בא לחובת האבא כפשוטו, או בעצם רק, דוגמה, הבן עשה חטא עכשיו, אז אבא לא סופג את אותו חטא ספציפי שהבן עשה, אלא האבא סופג עבירה על זה שהוא בעצם לא חינך את... את בנו ואת ילדיו בצורה כזו שהם בכלל לא יחטאו. ברובד שהוא היה לו בסדר, כי... אבל זה נראה שזה בעצם הכיוון, נכון. אבל לינדר, אני אבדוק את הדבר הזה לעומק, מה רמת החובה והחיוב, והאם צריך להתקן אותו, ואיך אפשר גם להוריד את זה מעליו, כל הדברים האלה. אבל הבן פתוח, חד משמעית. הרב אמר שהילדים יוצאים דומים לאחים שלהם. לא, אני אמרתי, גמר פסחים כותבת, רוב בנים דומים לאחי האם. שאלה נפלאה, אתם מקשים עליי קושיות חזקות מאוד, אני יכול להמציא הרבה דברים מעצמי. ואי אפשר למכור שטויות, כן? לכל השאלות. כבודו יודע מה הכוונה, נגיד לך, בן חמו היקר, תראה. בן חמו ידידי וראי, נגיד לך בדיוק מה הכוונה. הכוונה שלי היא כזו. בן חמו היקר ידידי, הכוונה שלי היא כזו. להציל את המשפחה, שהילדים לא יראו בשדות זרים, בוא נדבר עכשיו לגבי, נעבור שלב שלב, כן, נגמור את זה במהירות. לגבי כל מה שקורה עם האישה בבית, וידוע שאישה זה סוגיה. סוגיה טובה, ומי שלא יודע בעצם סוגיית הטובה, אז זה גורם סוגיה גם לא כל כך טובה, אבל זה סוגיה. עכשיו, דקה, אז אני אסביר. אם האבא בבית יודע להקרין אור חיבה, חום והכלה, היי חף למדהי, הקשבה, הזנה, תשומת לב, יחס, כל הדברים האלה, והכל הוא מגיע לבית סבלן ורגוע ומחייך, הוא יכול פשוט להציל את הבית שלו מבחינת זה, שאשתו, אפילו אם הייתה עצבנית וקשה לה מנסו בחוץ, המרגוע שלה זה הבית. וברגע שהיא רגועה ושלווה ושמחה, היא בעצם משקיעה הרבה יותר אנרגיות בילדים שלה, הרבה יותר מחיה את הילדים שלה, הרבה יותר מועילה לילדים שלה. בעצם הצלת האישה, שזה הצלה לא פשוטה, כלומר אישה, היא מאוד מאוד בנויה בנושא של הרגש, בן חמו. אישה, היזהר בהונאת אשתו לפי שדמעתה מצויה מאוד, ומצבי רוח אצלה מאוד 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 משמעותיים. אז אם האבא, הוא יודע להתנהג בשום שכל ולא להתפרץ, לא להשתגע, לא להתקיף, לא להעיר, לא לבקר על כל דבר, שהוא מציל את אשתו, ממילא גם את כל הבית כולו. עכשיו, זה לגבי האישה. לגבי הילדים, בוודאי שהתכונות הפנימיות שהילדים נולדים איתם, דומה לאחיה, הם לא יזרקו. שנייה, שלא סיימתי. דומים לחיים. דוגמה, עכשיו נולדו לאבא ארבעה בנים, כולם יודע לך עם התכונות של מי של החיים, כך אומרת הגברה, וזה האמת. מה שאומרת הגברה זה אמת לאמיתה. שנייה, לא.
סייאת, שנייה. רבא, שנייה. כולם, כולם. כל הילדים. כולם, כן. שנייה, סיימתי. אתה רוצה אבל עכשיו... אתה רוצה עכשיו אולי... אתה רוצה אבל שהבנים לא יהיו דומים בתכונותיהם לאחי האם. כי יש להם מידות, דוגמה רעות, תכונות רעות, טבע לא טוב ולא כל. מה אתה יכול לעשות? זה בידיך לשנות, זה הכוונה. קיבלת תירוץ. קיבלת תירוץ. נו. כשאתה אומר את הדבר הזה, אז בעצם כשאני מחפש אישה, אז אני אמור לך להסתכל באיזשהו מקום. כן, שאלה נפלאה, כן ולא. אומר החזון איש בדורנו, זה לא כל כך רלוונטי, בגלל שקודם כל על פי האמת, כן. אומרת, זה הגמרא, זה כן להמיטה. זה שני, עכשיו אצלי לך, חוזרת בתשובה. בחורה באמת מקסימה, באמת מחונכת, בעלת מידות, דרך ארץ והכל. אבל צערנו, תראה את האחים שלה, כולם עולם התחתון של קריאת עטה. שם בקריות, כן? מה, תגיד, מה, תגיד, מה, בוא נעולמי, מה, איפה נכנסתי? אבל תראו, ממש, באמת, אשת חיל, הכל. אומר החזוני, אני גם עשיתי איזה שיעור בקורונה, הרבה תמידי חכמים, בנושא של זיווגים ושידוכים ובדיקות, משפחה, טבעים, תכונות והכל, היה לי שיעור, יש איזה שיעור על זה מאוד מרתק, מתחילה בעצוב. התשובה היא שאם היא חזרה בתשובה, והיא גדלה במוסד שבאמת עיצב את הדמות שלה, בדומה לתלמיד שנמצא עם הרב דוד מירון, אגב, שהוא מעצב את הדמויות של האנשים, עיצב את הדמות שלה, היא בגדר, תשמע טוב, כך אומר החזון איש, היא בגדר בת תלמיד חכם. למה הכוונה? תראה איזה עומק, ולמה? כי לא מסתכל, חד משמעית. צריכה לעבור, מדי, מדי שלא שנייה אחת, צריכה לעבור תקופה משמעותית, וזה מוסד שיעצב את הדמות שלה. אם זה ככה, כן, חד משמעית, כן. קיבלת תשובה, אני רוצה להמשיך. רק חשוב לי להבין, האם באמת גם... גם לא צריך לבקש מחילה, אפילו לא לצאת ידי שמיים. הרב צודק, מעיקר הדין כן, פטור לגמרי. אם עכשיו הוא מרגיש שזה שייך, אז באיזשהו... איזה נרבים כאלה שרוצה לפוצץ את עצמו. או שהוא מרגיש שזה יכול לעזור, אבל באופן עקרוני... פטור לגמרי. ממש מעט, כן. סוגיה שנייה שנשאלתי על ידי הרב דוד מירון, זה סלייסר בשבת. מה זה סלייסר? סלייסר זה היום, בטח רובן קנה את זה לאשתו בטוח, לא? את הדבר הזה. אמא שלי הגיע לזה. אה? יש לי על הכמויות שם, אני כל הזמן עם הדבר הזה. רובן, כמו אמותינו ביד, עם הסכין חותכות עם את הכל. יש שכבר הייתה מודרנית. יש לך כן? זה לא טוב, לא טוב. לא טוב. טוב. מה זה ידני? מה זה? זה לא חשמוני, הכל ידני. קיצור, סלייסר. אתה בא מניח שם. מניח שם חתיכות עגבניות, חתיכות מלפפונים והכל, בא, מעביר את זה בשבת, נעשה סלט קצוץ. האם מותר או אסור בשבת? כי לכאורה, לכאורה זה כלי תחינה. עכשיו תראו, נשאלתי על ידי הרב דוד, האם מותר בשבת להשתמש באותו מכשיר סלייסר? כי שמענו פוסקים מסוימים שהם דיברו בשיעורים שלהם בהרחבה רבה, כמה הסלייסר הוא מותר לגמרי, אבל נפתח במי שמתיר. הגאון הגדול האלקוט יוסף מתיר להשתמש בסלייסר בשבת, וזה טעמו וזה לשונו. אין כלי זה כלי נקרא כלי תחינה, או שהוא מיועד לתחינה, אלא הוא נקרא כלי לחיתוך ירקות. פסיק נקודה, זה לשון האלקוט יוסף. יש לזה נקרא כלי שנועד לחיתוך ירקות, ולא תחינה, הדבר הזה מותר ולא אסור. כך אומר בעצם הגאון אלקוט יוסף. טוב. עכשיו, והוא לא היחיד שמתיר את הדבר הזה, וכו'. אבל, גם יש להם הרבה מעבר לכך שהם עושים את זה. אגב, אמרו לרב יצחק, בעל אלקוט יוסף, אמרו לו הרב, אבל מה עם עובדים נכון? הרי בעצם המכשיר הזה של הסלייסר, הוא יכול גם לגרום לפעולות של יום חול. כי הרי דרך החיתוך הירקות במכשיר אתה יכול להגיע גם לידי תחינה אם תעשה עוד כמה סיבובים נוספים, בוא נגיד 7-8 סיבובים תעשה, והיה תחון לגמרי, אז זה כמו מעשה חול. אמר להם רב יצחק בראיות רבות כיד השם הטובה עליו, שאין בזה גם מושג של עובדים לתחול, וזה בסדר גמור. אגב, מה שהתיר הרב יצחק יוסף, הוא לא התיר 6-7 סיבובים בשבת, אלא הוא התיר רק 2-3 סיבובים בכדי שיהיו חתיכות גדולות. ושלום על ישראל. עכשיו, אבל רבים אסור את זה. אני רוצה, דקה, לאלתר אסור אם זה כלי שמיועד לתחינה. כלומר שלאלתר מותר, זה תוכן רגיל. אם זה מיועד לתחינה, זה כלי שמלכתו לאיסור, ואז אסור בכלל. אבל זה כלי שמיועד לירקות רגיל, סלט. אז בואו נחשב, בואו נתחיל את הסוגיה הזאת. אני
אני תקופה מאוד ארוכה דנתי בכלי הזה של הסלייסר. ודע לך שאני דנתי בזה, אבל לא כתבתי אף פעם תשובה על זה בצורה ברורה, תמיד כזה העברתי. דע לך, אני רוצה להגיד לך משהו, יוסף שלום. משפט מאוד אמיתי. אפשר רק לראות שזה בסדר? איך רואים? אז אני דעתי הייתה מאוד לנטות, זאת אומרת, כן, מאז ישבתי פעם ראשונה בכלי של הסלייסר, ישר אני הוריתי. על פניו נראה שזה בעייתי מאוד, וזה עשו. עכשיו, ככל שאני נכנס כל פעם בעומק לידי ההתבוננות בכלי הסלייסר, ובעובדה אתם מפרשים והכל, אני האמת אומר לכם, אני לא שיניתי את דעתי. מי אני מול גדולי ישראל? אבל אני דעתי יותר נוטה לדעות שעושים, זה חד משמעית. ולמה אני אומר את זה? בגלל, בוא נפתח את השולחן אורך בסימן שין כף א', שזה דין לתוכן בשבת. סעיף י', השולחן אורך כותב ככה, אסור לגרור גבינה במורג חרוץ בעל פיפיות. פיפיות. זה כמו פומפייה של היום. זה כלי שנועד זה כלי שנועד למה? לתחינה, נקודה. אסור לביא השולחן אורך. דקה. אומר המשנה ברורה, בסעיף קטן למדבב, היות וזה כלי שהוא מיוחד לכך, הרי זה דרך חול, והוא עדין בכל כלים האחרים המיועדים לכך, הרי זה בעיה. לכאורה, אין הבדל בין הכלי של המורק חרוץ בעל פיפיות שגורם בו את הגבינה, גבינה צהובה או גבינה קשה, שמגיע באיזה כמו איזה בלוק כזה וגוררים את זה ככה, לבין, או שמכניסים את כל הגבינה בדרך הכלי ש... הברזון שבכלי חותכים חתכות דקות, שזה בעצם תחינה, לבין כלי הסלייסר. אלא מה? בסלייסר, שימו לב, זה חילוק מאוד עדין. בסלייסר, אתה עושה שניים, שלושה סיבובים, אתה לא מקבל על ההתחלה את החתכות הדקות. אתה מקבל על ההתחלה את החתכות האהבות. ואילו בגבינה הזו, כך רציתי לחלק ביניהם, אתה מקבל שם על ההתחלה חתכות מה? דקה מן הדקה, תוכל לגמרי. אז לכאורה אי אפשר להביא ראייה מהכלי הזה של הגבינה. כלומר, גם אם נרצה לבוא ולהגיד, לכאורה זה דומה לכלי של הגבינה, כי הוא בעצם נועד לתחינה, וזה אסור כי זה נקרא כלי תוכן. אז הוא עדין גם הסלייסר, זה יהיה אסור. אבל אם נתעמק עוד קצת, נראה שזה לא בדיוק דומה לכלי הזה. למה? בגלל ש... לא דומה. למה לא... שוב, אני לא דומה בדיוק. כי ב... תרשו לי שרק לסיים את זה. לא דומה, בגלל שבמורג חרוץ הזה, זה, על ההתחלה יש את החתיכות הדקות, ואילו בסלייסר, בהתחלה אין את הדקות, יש את החתיכות האהבות. אז אי אפשר לבוא ולאסור מצד הדבר הזה. עכשיו, מצד שני, להתיר את זה לגמרי אי אפשר, בגלל שאדם כן מגיע בסוף לסלייסר, בסלייסר הוא מגיע כן לתחינה של דק מן הדק. אז אומנם זה לא דומה למורק חרוץ בעל פיפיות, זה של הגבינה. בגלל ששם הוא טוחן ישר על ההתחלה דק מן הדק. ואילו כאן, על ההתחלה הזה יוצא חתכות אבות. אבל מצד שני, אם נמשיך, זה כן יהיה דומה לאותה גבינה, אותו כלי של הגבינה, כי זה כן חותך דק מן הדק. אז מה נעשה? לכן הרב, אני רוצה להגיד איזה משהו. עכשיו, מה שרצה להגיד יוסף שלום מקודם, אליהו, שיכולה יהיה מותר, יהיה מותר כי זה נקרא בעצם לאלתר. ומרן בשין כף א', נראה לי סעיף א', אמר, החותך ירק בסכין דק, הוא אומר שם הרמה, אם זה לאלתר, יהיה מותר. אפילו שזה תוכן, ולמה? כי כמו, זה כמו דיני ברירה. כך הביא הרשב"א, ירושלמי וכל, הרשב"א. הרשב"א מאוד מפורסם, מאוד ידוע בעולם ההלכה. הרשב"א זה שתחינה נלמדת מבורר, מה בורר לאלתר מותר? גם תחינה לאלתר יהיה מותר. אבל אומר המשנה ברורה מפורש וכל האחרונים, שעל סעיף י' שם, שאם זה כלי המיוחד לתחינה, אפילו לאלתר יעשו. ואפילו אוכל בתוך פסולת יעשו. משום עובד אין דחול או משום דרך? מעולה, כל הכבוד. התשובה היא, כלי המיועד לתחינה, אין בו את ההיתרים האלו של לאלתר וכדומה. ולמה? כי זה נקרא בעצם מעשה חול לגמרי. זה עובד אין דחול. אז פה מגיע... הרי זה דרך חול, כן, ככה הביא בעצם המשנה ברורה. פה מגיע הפיזה, שוואלה סלייזר זה לא כלי שמיועד לתחינה, לא תוכנים איתו לתחינה, חותכים איתו סלט. הכלי עצמו מיועד לחתוך. מעולה.
לכן אמרתי לך מפורש, אני רוצה לסיים את המצווה. יוסף שלום היה קור. יוסף שלום. יוסף שלום. אליהו, סליחה. לכן אמרתי, אני רוצה באמת להמשיך את זה בעוד מילה, והיית אומר, והיית שומע שבדיוק... את זה אני רוצה להגיד. אז אליהו, יש לנו בעצם כאן בעיה. מצד אחד אנחנו רואים, אני עושה סיכום עוד פעם כזה, כי אני רוצה שכולם יבינו את זה. מצד אחד, לכאורה, אפשר בקלי קלות להגיע למצב של תחינה בסלייסר הזה, ואם כזה כן דומה למה, לאותה גבינה שחותכים במורק חרוץ. וזה אסור לגמרי, מדין כלי המיועד לתחינה. לצד השני, יש הבדל. כי אותו כלי מורק חרוץ עם הגבינה, על ההתחלה זה קוצץ דק מן הדק, ואילו הסלייסר הזה, זה בהתחלה בכלל חותך חתיכות עבות. אז זה לא הכי דומה. אז יש לנו כאן בעצם בעיה גדולה מאוד. גם אין זה דומה או לא דומה. נתיר... עכשיו מצד שלישי, אם נגיד כמוך שנפתיר את זה, ולמה נפתיר את זה? בגלל שרוב האנשים משתמשים בזה, לא יודע ברובם, אבל הרבה. למצב של חתיכות מאוד עבות יחסית, סלט ירקות שהוא לא דק מן הדק, לא תוכן לגמרי, נגיד שאז בעצם כמו הלכות יוסף, שאם זה חתיכות עבות, תהיה מותר, מה הבעיה? אבל יש בזה בעיה, כי נתת דבריך לשיעורים, ואם מישהו יעשה עוד סיבוב אחד, הוא יקבל הרבה יותר תחון, לגמרי. אתה יכול לעצור ולהגיד לו, עד כאן מותר מכאן יהיה אסור, כי אם זה כלי עצמו שיש בו מצב של תחינה, לכאורה, כל כולו אסור מהפעולה הראשונה עד הפעולה האחרונה בדבר הזה. היות בזה כלי שלא התחדש עד היום, פעם ראשונה שהוא יצא, הכלי הזה. אגב, הרבה רצו להגיד לי שזה דומה לאותו יש לנו היום, כזה פלסטיק. של הביצה. של הביצה, כן. חתיכות ברזל למעלה, שם ביצה, אתה מוריד את הברזל, נחתך לפרוסות. זה לא דומה בכלל. למה זה לא דומה בכלל? בגלל שמעבר לאותן פרוסות דקות, אי אפשר להוציא פעולה נוספת בביצים האלה. כלומר, דוגמה, אני יכול עכשיו לחתוך בביצים, שיהיו קוביות מרובעות קטנות מאוד מאוד מאוד. רק פורס אותה בחתיכות, כמו לחם פורס, ושלום אני אסיים. ואילו הסלייסר, כן, אבל זה פעולה אחרת. ואילו הסלייסר באותה פעולה, אני כבר עושה חתיכות דקות מאוד מאוד מאוד. אז זה שונה מחיתוך ביצים, כן? אבל למסקנה, לפני שאני שומע, למסקנה. מן הראוי מאוד להחמיר, לדעתי לא להשתמש בנושא של הסלייסר, כי זה בעצם לכאורה נקרא כלי המיועד לתחינה. גם רבים משתמשים בזה לתחינה של סלט מאוד מאוד דק. מאוד מאוד דק. וגם תגיד לי, אפילו שהוא מיועד. מה, דעת פרן מפורש. אפילו שזה מיועד לתחינה, זה אסור לגמרי. וגם תגיד לי שמשתמשים בזה רק לשלושה הסביבים הראשונים, וזה חתיכות אבות. אם כן, בואו נתיר את זה מצד הדבר הזה. אבל זה נקרא כלי שמיועד לתחינה, אפילו שהתחלתי בו, לא בצורה של תחינה. אבל היות ולכאורה זה לא כל כך דומה לבורק חרוץ בעל פיפיות שהביא השולחן ארוך ליסור. לכן המסקנה שלי, ובזה אני מסיים את הנושא הזה ואני שומע את השאלות, המסקנה שלי זה, כתחילה ראוי מאוד להחמיר לא להשתמש בכלל באותו כלי, אבל אלה שמקילים, להשתמש שניים, שלושה סיבובים כדי לקבל סלטים חתיכות גדולות מאוד, יש להם בהחלט על מי לסמוך. בהתחלה הייתי דרמטי, לדעתי זה אסור. אני עכשיו קצת מעדן את התשובה שלי, כי זה לא בדיוק דומה למורק חרוץ בעל פיפיות, ולכן חתחילה כדאי מאוד להימנע מאותו כלי של הסלייסר, אבל מי שסומך, יש לו, מי שמתיר, יש לו בהחלט על מי לסמוך, ועד כאן תשובתי בנושא. הרב, זה היה כיוון טיפונת אחרת, כי אנחנו ראינו שחיתוך ירקות הוא תולדה. נכון. הוא תולדה. לאחר שזה כלי שמיוחד לחיתוך ירקות, אז בעצם הוא כלי שמיוחד למלאכה של איסור. נכון שאתה יכול להשתמש בו גם לא כך, ונכון שהתירו לאלתר, אבל מעיקר הדין יש פה תולדה שהיא גם כן מדאורייתא, אז כלי שמיוחד לחיתוך ירקות, בעצם זה כמו כלי שמיוחד לתחינה. גם אם אתה לא אומר שעיקר יהודו תחינה. נכון. רוצה לדבר גם, ולכן מה? לכן מה אני רוצה להגיד המסקנה? לכן, לכאורה, יש מקום, לכאורה צריך להחמיר בזה. לא, לא רק. אבל בדיוק כך טענתי בהתחלה. לא, מה שאני אומר, לא רק בגלל שזה יכול להגיע בהמשך, או בגלל שיש כאלה שטוחנים בו, אלא בגלל שעצם חיתוך הירקות זה תולדה, וזה כלי שמיוחד לחיתוך ירקות. כן, אני מסכים. זה טענה, אבל זה טענה. אבל אם מתאים חיתוך ירקות באלתר,
זה מותר לכתחילה. לא, אבל... לא, התירו בכלי. מי שמיוחד. בכלי לא התירו. התירו לאכול. התירו בסכין, ליאב. שתוכל לאכול. אה, בנבדל סכין לסלייסר. סלייסר זה סכין. לא, זה כלי מיוחד. סכין הוא לא מיוחד לחיתוך ירקות. פה זה כלי מיוחד לחיתוך ירקות. חיתוך ירקות זה תולדה. זה מחלוקת באחרונים, צריך להשתמש בשיניים, או לא, יש מחלוקת משהו של הגודל שהוא מותר. זה לא ברור שצריך להיות דווקא קטן קטן. השאלה הבאה. ב', בסלייס עצמו, תלוי מה חותכים. סיבוב אחד גם, אני זוכר שהפעם, לפני הרבה זמן. עושה סיבוב אחד, יש חלקים יוצאים קטנים, חלקים יוצאים גדולים. נכון. עושה המון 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 סיבובים, יוצא המון המון קטנים. נכון. יכול להיות שגם בסיבוב אחד כבר יש חתיכה קטנה אחת, נכון. זה צודק לגמרי, נכון. אגב, ולכן שמעתי שהרבה מאוד פוסקים רצו לאסור את זה גם בחתירות הראשונות שלהם, אבל אני מדגיש עוד פעם. לכן אמרתי שתחילה ראוי, באמת ראוי כן להחמיר בדבר הזה. אגב, גם ספק מהתורה אמת לאמיתה. אני לא רוצה עוד להרחיב בנושא הזה, אבל אדע לך שלכאורה מכל הסוגיה יוצא שזה לכאורה, כן, לכאורה, בעייתי. לכאורה בעייתי. אבל המקלים בהחלט, יש להם מי לסמוך, כי זה סוף סוף לא דומה למורג חרוץ שעליו דיבר על שולחן ארוך. שזה מההתחלה עושה פעולה של קציצה, של קיצוץ, דק מן הדק, בהכל. היות ואין לו כל כך דימוי לדבר הזה, אז אי אפשר להגיד שזה כלי ממש של תחינה, כמו שביא שולחן ארוך. אבל זה לא תחינה, אבל אתה מה שאני ניסיתי להגיד, אתה לא צריך להגיד את זה. עצם שזה כלי שמיוחד לחיתוך ירקות, וחיתוך ירקות זה תולדה של תחינה, אז גם אם זה לא דק-דק, עצם זה שהוא מיוחד לחיתוך ירקות. אבל זה לא סיבה מספקת בכדי לאסור את זה, רב. הרב, חיתוך, הרב, אגב, זה בדיוק מה שטוען הלקוט יוסף. הוא אומר, זה נקרא כלי חיתוך ירקות ולא כלי תחינה, לכן זה מותר. אבל חיתוך ירקות הוא בעיה. לא, זה לא בעיה. רק לאלתר התירו, אבל הוא תולדה. הרב, הוא לא בעיה, הרב. סכין שאנחנו חיתוך בו ירקות, רצועות מלפון, לצורך העניין, לא חיתוך. לא, בסדר, הוא לא מיוחד לחיתוך ירקות. אבל יש סכין הרב של מיוחד. אני לא משנה. אנחנו ראינו... הרב, כלי שנועד לחיתוך, כן? מכל סיבה שלא תהיה, אין בזה שום בעיה. הבעיה היחידה היא דווקא כלי שמיועד לתחינה. אבל זו בעיה בהלכה. אין בעיה בעצם החיתוך, גם אין בעיה בעצם הכלי של החיתוך. כלי חיתוך, הרי היה ממכשיר ביצה. וכל הכל מכשירים אחרים שיש, למרות שבעצם נועדו לחיתוך לגמרי, זה מותר. כי אין בעיה לחתוך בשבת, יש בעיה של תחינה בשבת. ביצה, אם אני לא טועה, כל, אם בכלל היא לא גידולי קרקע, אז בכלל... רצוני, כן. לא, כמדתי להגיד לרב, שגם אם היה, גם אם זה היה הרי ירק באותו מכשיר של הביצה, גם אז זה יהיה מותר, כי זה נקרא בעצם כלי חיתוך. כלי חיתוך תמיד הוא מותר. אגב, על זה בעצם נשען הרב יצחק יוסף, ביתר שלו. לכן חייבים להגיע בכדי להגיד שיש מקום לחשוש, להגיד שזה כן בעצם גם נקרא כלי של תחינה. אבל הרב, שאלה. מי שמותח עגבניה חתיכה אחת קטנה עם סכין, זה דאורייתא או לא דאורייתא? ודאי שלא. לא דאורייתא? ודאי שלא. ודאי שלא. כי זה סל לאלתר. גם סרקים וגם אוכל את זה לאלתר. לא, אבל אם הוא עושה לא לאלתר. אם הוא חותך לרקות לא לאלתר. זה איסור דאורייתא. דק מן הדק לא. מה זה שונה ממורג חיי? לא, מכילה, אם זה דק, אם זה דק דק, זה בעיה. כי זה נקרא בעצם תוכן. אם זה לא דק דק, זה שום בעיה. זה לא כמו מורג שהכל יוצא בפעם אחת. מה זה? אומר, לכאורה זה לא דומה לשולחן האור של המורג עם הגבינה. יש לו כאן כמה בעיות, לא קשור. לא, יש כלי מורג, הרב, יש כלי מורג חרוץ, נקודה זה בסוגיה בפני עצמה. סוגיה אחת. יש סוגיה שנייה, כלי מיועד לתחינה. אם נגמר עכשיו לקחתי סכין שהוא לא כלי שמיועד לתחינה, נכון? ואותו חתכתי פרוסות עגבניות, נכון? תוכן אם זה לאלתר יהיה מותר, אם זה דק מן הדק, אם זה לא לאלתר, אפילו שהוא לא דק מן הדק יהיה מותר. הסלייסטר שעושים סיבוב בחדר, כי הוא כלי, גם בלי קשר לכלי זה אמור להיות אסור, כי עכשיו, גם אם אני מדמה את זה לסכין, זה עדיין אסור, כי זו חתיכה קטנה. הבעיה היא ששולחן ארוך אמר דווקא, שהוא חותך ירקות דק מן הדק, חתיכה אחת קטנה, לא, זה לא בהכרח. זה דיון באחרון עם הגודל של... בדיוק, צודק. ולא ברור, צריך להחמיר בזה. אתה צודק, אבל מצד שני, אבל משמעות דברי השולחן ארוך, וכדומה, שדווקא אם הוא חותך קבוצת ירקות דק מן הדק. חתיכה אחת מהגווניה, לא בדיוק דק. לא בגדר דק. מלחם או כן? אבל אני מסכים כן, שיש רואים מאוד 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 לחשוש בגלל גם כל הסוגיה שאמרת אותה. ספק דאורייתא הייתה. רק אני אפשר את המנוחת אהבה. החותך בשבת ירקות ופירות בסכין לחתיכות דקות ביותר כדי לאוכלם לאחר זמן. הרי זה עצור מן התורה, משום תוכן. הרב, נכון. הרב, לא, הרב. הרב, כאן מדובר ירקות. אבל חתיכה אחת מהגווניה. חתיכה אחת רוצה להוציא, חתיכה אחת וזהו. חתיכה אחת פיזית, כן, קטנה מאוד שיש, וזה שום בעיה, זה לא... אגב, הרב... הרב, הרב דוד מירון, למה הרב קורא לי מנוחת אהבה, מחילה? שולחן ערוך מפורש כותב את המילים האלו, בשיר כ"א סעיף א', זה לא מנוחת אהבה. זה מרן הבית יוסף.
המפורש, לא מרן, המפורש, הוא בסעיף א', מפורש, החותך ירקות דק מן הדק, חיה משום תוכן, זאת אומרת. אנחנו אומרים שזה תולדה, נכון? זה לא אנחנו אומרים שזה תוכן, נכון? אנחנו אומרים שזה תוכן. מה לא אומר תוכן הרב? זה סוד הוריתא. לא, אבל זה תולדה של תוכן. הרמה הוסיף שם במקום, הרמה הוסיף, אם הוא אוכל לאלתר יהיה מותר, הביאו אותו החולים הלכה למעשה. אבל זה תולדה. זה לא מנוחת אהבה, זה לא... אני צודק? זה תולדה, זה לא אף אחד? לכאורה הרב צודק. כן, כי זה לא תוכן. כי זה לא תוכן בדיוק שהיה במקדש, אותו סוג תוכן, כן. לכאורה הרב צודק, נכון. אבל זה גם דאורייתא, כן? תולדות אין כאן יוצא בהם, זה לא משנה. זה גם דאורייתא לגמרי. תולדות אין כאן יוצא בהם. אז האם כלי שמיוחד, האם אם זה תולדה, אם זה תולדה, וזה לא, אז אתה לא צריך דווקא, אז למה להגיד שאתה צריך דווקא כלי שמיוחד לתחינה? למה כלי שמיוחד... הרב, כי בחיתוך אין שום איסור הרב. איסור דווקא בתחינה. אבל זה כלל, הרב, לחתוך ירקות בשבת לא משנה מה זה יהיה מותר. רק לאלתר, באמת. הרב, לאלתר יהיה מותר רק אם זה דק מן הדק. רק בסכין. ובכלים אסור, כי זה כמעט התחילה. דובר אחרון לפני שאני אסיים, כן? הרב משה בסלייסר, אם אדם עושה יותר מ3 סיבובים, אז זה בעצם הופך כבר למצב של תחון, נכון? ולכן זה בעיה. כך יביאו פוסקים, כן. כך יביאו גם הפוסקים. יש הרבה פעמים בהלכה כל מיני גזירות, שמה, נכון? שמה יעשה ככה, למשל, אסור לבן אדם לברוח על עצמו. לא גוזרים גזירה לגזירה. רק מה שרבותינו גזרו. טוב, אני עכשיו יכול למסור שיעור על כל התורה כולה ברגע אחד. לא, אתה אומר לי עכשיו הרב, תגיד לי הרב, מה השלב, מה הגדרים? כל השס כולו מלא בגזירות חז"ל. מה הכוונה? אי אפשר להגיד את זה בשנייה אחת, מלחמה. זה... אנחנו יכולים לגזור... מעולה, מעולה. תשובה, כותב הראש, במסכת שבת, סימן ט"ו, זה פרק שני וזה לשונו. אחרי חתימת התלמוד, אין אנו רשאים לגזור גזרות חדשות מדעתנו, נקודה. כל הגזרות האלה זו... כן. אין פה שום גזירה, זה גזירה. בוא נעצור, זה עוד דבר, אבל... שמה יתחון? טוב. גזרו סיבוב אחד, עשו 3 סיבובים. אי אפשר לגזור גזירות כאלה. שמה יתחון, לגזור שמה יתחון. כן, שמה שמתקרב. אנחנו לא יכולים לגזור גזירות חדשות מדעתנו, תדע הכלל. תדע הכלל. איך אפשר היום לאכול לחמניות בפסח, כשרות לפסח, לחמניות. לחמניות, ממש לחמניות, אבל זה לחמניות. אין גזירה. אגב, אתה מגיע לסופר היום, לך, תבדוק את זה, כבר התחילו. פסטות קשרות לפסח, בפלים קשרות לפסח. פסטה יש, מה קרה לך? אלא מה מישהו אמר שהטעם כל כך טעם לא טעי שלא כדאי לקנות את זה. אבל לא משנה, פסטה, מקרונים, ספגטי, הכל קשור לפסח שלך היום. הכל. פיתות קשרות לפסח, חלות קשרות, הכל יש לך קשור לפסח היום. הכל. הכל יש לך. יש לך לחמניות כאלו, ממש כמו אנג'ל, גדולות. קשרות לפסח. ראיתי מאבטחה. נגב, נכון. ראיתי מאבטחי הרכבת הקלה, אוכלים בגטים, אני אומר לך, בגטים. ופה, הזדעזעתי, אמרתי, מה, הכשילו אתכם? אמרו לי, הרב, מה אתה רוצה? הוא עוד רק השלב, הייתי פה. תשובה היא, אי אפשר לגזור היום מפני מרית העין. אחרי שנחתם התלמוד, לא גוזרים גזרות חדשות. טוב, נושא שלישי ואחרון, חייב לסיים. נושא שלישי ואחרון, הרב דוד מירון אמר לי שהוא ראה באיזה ספר שהוא כותב, שאם אדם בשבת של סוכות, הסכך נפל, אז יכול פשוט לשים 2 חוטים. ולהרים את הסכך ולשים את זה עליהם. פלא גדול, ההיתר הזה. אם אלו המילים, וזה ההיתר של אותו ספר שכתב את זה, זה פלא עצום ביותר. מרן מפורש כותב בסימן שט"ו סעיף א', וזה דין פשוט ביותר, שאדם ששם גג, אפילו בלי מחצלות, אפילו בלי גדרות, אפילו בלי מחיצות, רק גג לבד, ונעשה להעיל, הרי זה איסור דאורייתא של אוהל, נקודה. וגם תגיד לי, שאני שם משהו לזמן, או כבר משהו היה קיים, רק ממשיך לפרוס אותו הלאה, זה נקרא מוסיף על אוהל הרי, וגם זה אסור באיסור מוחלט, נקודה. ומי שרוצה, עכשיו, אני לא אוסר את עצם קשירת השני חוטים, שעליהם רוצה להניח את הסכך, שיקשור, זה לא קשר של קיימא, מה אכפת לי, שיקשור, בסדר גמור. הקשירה עצמה היא לא בעייתית, אבל להניח סכך בשבת זה איסור מוחלט, איסור אוהל, נקודה. מצאתי בפרי מגדים, סימן שט"ו שהוא כותב ככה, מי שמחזיר סכך שנפל עובר על איסור תורה. נקודה. ואילו בשו"ת עטרת חכמים אורחיים מסימן ו', אלא, מכיוון שאין בזה, שהוא לא מחבר את הסכך ביתית, כמו תקרה של בית וכדומה, אלא רק מניח את זה בעלמא, אין על זה איסור בניין של דאורייתא, אלא זה איסור מדרבנן. ומשתפך שם גם אסור? מדרבנן. ואומר עטרת חכמים, ולכן על ידי גוי יהיה בשבת מותר. ולמה? כי ידוע שבות ושבות במקום מצווה מעדין, מותר. ולכן, אם דוגמה, להשים, על פי יותר חכמים, להשים סכך על גבי החוטים בשבת, מה זה נקרא? סכך דרבנן.
אני אומר לגוי, בוא תעשה את זה. אמירה לגוי, שבות, דה רבנן. שים את השכר, אסור דה רבנן. תראה, דה רבנן, מקום מצטעם אותה. מרן בשין זין מפורס, מפורסם, בכל אחד השורל. אגב, ולא רק זה, אני רוצה הרבה מאוד דעות ככה אלו, גם החזון עובדיה מפורש, בעדיה, סוכות, דף, עמוד ממחת, כותב מפורש, שכר שנפל ביום טוב, מותר להחזירו על ידי אמירה לגוי. שיגיד נקודה. אם אפשר להגיד לגוי, שיגיד לגוי, עדיף ככה לעשות, כי יש אומרים שזה נקרא גם שבות לשבות, שני גויים. ואם זה ברמז, לא בלשון ציווי, זה גם הרבה יותר קל. הדבר הזה. אבל למעשה אין שום היתר לכאורה, כן? זה נראה לי היתר מאוד מופקע, הדבר הזה, שיהודי יניח בעצמו, אז ככה בשבת, וזה דין פשוט מאוד, ואין כאן בכלל מקום להרחיב בדבר הזה. רצית להקריא לי? תקרא, זה כל. בוא נקרא, בוא נקרא, אתה חושב שבוא נקרא? איך כבר אתה לא יודע, רבי יוסף? כאן וגם בכתב הקטן. אני צריך לעצן מפני החמה. נעשה לי מתוח שני חוטים של פחות בשלושה טפחים בנימה, תודה רבה. הנה, זה עד שולה. של פחות בשלושה טפחים בנימה, ועליהם ייתן סדים ותוספת אוהל, ערב. אז זה שונה. כי בנתן חוטי בניסו, שהרי לא עשה שום אוהל, קצת הסדין לאחר מכן היא, נכון, תוספת אוהל אחרת לגמרי, ותת השאר גם בקשב, אבל אז כך בסוכה לגמרי, ולא נשאר אפילו טפח, שמותר למתוח חוטים ביום טוב, או בשבת של סוכות, הרם, הרם זה שונה, הרם זה שונה. רגע, ולמטה פה? כן, תראה, תראה, תראה. כן, מה? הרם זה שונה, הרם זה שונה, כי אם הוא... אז זה שונה, כי אם הוא שם חוטים בשבת, זה היה פרט שלא, שאולי הכתוב בהימל. אם הוא שם בעצם חוטים בשבת, וכל חוט, הוא פחות בשלושה טפחים סמוך לחברו, זה משרי עצם שם. אז זה כבר נחשב כאילו שכבר הכל סתום כאן. מדין לבוד. אז אם אני שם את השכח על זה, אני לא עושה כאן כלום, כי יש כבר תקרה של החוטים. אני שם כמו תקרה על תקרה. אבל זה לא שהייתה. לא, אולי היה כתוב שאין שלושה טפחים, לא משנה, לא? אבל בכל זאת, כאילו, יוצא בפועל, נכון? אמנם הוא עושה את זה בשני שלבים, אבל בפועל הוא מעריך. הרב צודק, אבל יש לנו כלל, ברגע שיש חוטים שהם פחות בשלושה טפחים אחד השני, זה כבר נחשב סתום, מדין לבוד. אני אומר, זה סתום, סתום, מה הבעיה שם? אגב, זה יותר יפה, יותר מעניין, זה יותר אבל. אבל בפועל, מטריה אסור לך להרים. הרב, כי זה סתום לגמרי המטריה, זה ההבדל. כן חורים ביניהם, כן בחוטים, יש לי חלל בין לבין. מה שמרן עשה, בשם תתפ שהוא ניסה בעצם להעיל כפשוטו. עכשיו, אי אפשר להעיל בחוטים, כלל. קצת שני אפשר להעיל בחוטים, וגם קצת שני זה נקרא על פי ההלכה סתום. הרב ידע, הרב ידע. אבל אחרי זה, נכון, זה נחשב סתום מבחינה הלכתית לגבי סוכה. קודם כל זה... גם לגבי אוהל. מרן מפורש. מה? מרן מפורש בזמן שמתלבר, גם לגבי אוהל בשבת. אם זה חוטים, פחות בשלושה טפחים, זה בגדר סתום לגמרי. אז הוא בנה אוהל, הרב לגמרי. הוא לא בנה אוהל. למה? כי בפועל זה לא... אם זה לא סתום, אז זה סתום. אז אני עונה, אליהו. כי זה לא מעיל. כי זה, כן, בדיוק, תקרא. כי זה לא מעיל. אליהו, זה לא מעיל. אליהו, אוהל, זה כפשוטו. מה זה אוהל? מלשון ההעלאה. אם זה לא נחשב אוהל, אז זה לא נחשב אוהל? התשובה? לגבי משהו מסוים, כן, לגבי משהו מסוים. קומפינה של החיים. תגידי, בוא לא נכנס לנושא הזה. תגידי שאלה אליך. מכירת חמץ בעוד שלושה שבועות. זה לא גם איזה מהלך מתוחכם, כן, מתוחכם, וזה לכתחילה לגמרי, מה השאלה? אבל אתה משאיר חמץ אצלך בבית, וויסקי, אתה מניח, יש לי גם לחמים, לא משנה מה. תגיד, איזה מכירת חמץ? הגוי יבוא לך לבית, תגיד לי, נמצא בדיוק את הדירה שאתה גר בה מיד בנימין, אני אבוא לך, נקנה לך את הרחבלים בפסח, באמת, איזה גוי יעשה את הדברים האלה? אתה יודע בראש שזה לא יבוא, שזה לא יהיה. ראית המכירה הזאת? אבל רבותינו תראו את זה, מה אני אגיד לך? טוב, הרבנים, תראו. אגב, הרב ידע שבגיל 24 אולי משהו באזור הזה, שאלה שנשאלתי ברבנות, לא באזור גיל 24, שבחנו אותי לכל הלכות שבת, איך, באזור גיל 24 הייתי, וזו הייתה השאלה הזו. שאלות אולי זה 20 שאלות ברבנות, ואחת השאלות זו הייתה השאלה הזו. אם יש לך מטלה כביסה, חוטה כביסה, ואין בין אחד לשני שלושה טפחים, אתה רוצה לפוס על זה בשבת, סתם סמיכה, וכדומה. גם יהיה מותר, הוא יהיה אסור. אבל עכשיו צריך מאוד להיזהר, כי הסמיכה היא לפעמים גולשת בצדדים. אז זה קצת שונה. אבל אם זה לא גולש,
בדיוק אותה שאלה. טוב, היות והרב הלל היקר הגיע, אני לא רוצה להפריע. שנזכה בעזרת השם כולנו לבשורות טובות. נזכה בעזרת השם לברכה ושמחה. נזכה לבין הזמנים של עלייה וסגזוג וברכה. חן ירצון ונאמר. כמה...